יומא דף הען ט, מתחילים בעזרת השם, דף הען ח עמוד ב, בשורה האחרונה למטה, במילים האוכל ככותבת הגסה. לאכול ולשתות זה תענוג מאוד גדול, אבל יש תענוגים יותר גדולים. על התורה נאמר הנחמדים מזהב ומפז רב, אבל הם גם מתוקים. מתוקים יותר מדבש ונופת צופים. המתיקות של עבודת השם גדולה הרבה יותר משאר העניינים של העולם הזה. כשהקדוש ברוך הוא בא להביא לנו את ארץ ישראל, הוא אומר, בארץ ישראל יש דברים משובחים מאוד, כמו למשל, היא ארץ חיטה ושעורה. גפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן, יש שם זיתים עם שמן טוב ודבש, יש שם גם דבש. חוץ מזה שארץ ישראל היא ארץ באמת עם פירות משובחים, כשהתורה בוחרת דווקא בפירות האלה, כדי שבהם ארץ ישראל משתבחת, יש כאן עוד רמז, היא ארץ כל כך מובחרת ארץ ישראל, שאפשר מהפירות שלה לשער שיעורי תורה, למשל זית, משערים כזית לברכת המזון, אדם שאוכל כזית לחם לברכת המזון. וגם מהמילה דבש לומדים אחד מהשיעורים, כמו שהגמרא מפרטת את הכל במסכת סוכה דף ו', ושם מהמילה דבש לומדים שזה הכוונה לתמר. מבאר שם רש"י. כל מיני מתיקה קרו עם דבש. לא רק דבש, דבורים. ותמרים, מיני מתיקה הם. אז כשהתורה כותבת דבש, היא מתכוונת לתמרים. איזה שיעור תורה לומדים מתמרים? כותבת הגמרא שם, ככותבת הגסה ליום הכיפורים. לא מצאת פרי אחר מאיפה ללמוד ליום הכיפורים? מה זה ככותבת הגסה? במשנה למדנו, אדם שאוכל ביום הכיפורים חייב כרת. מה הכמות שאם הוא יאכל הוא יהיה חייב כרת? כי כותבת הגסה כמו תמרה גדולה, כמו תמר גדול. זה לומדים מהמילה דבש? מתיקות? את התענית שצריכים להתענות ביום הכיפורים אתה לומד מדבש שהוא דבר מתוק? כותב הצדיק רבי דוב קוק מטבריה. בספר נר מצווה, כותב כן, התענוג הגדול הוא דווקא על ידי התענית שמטענים ביום הכיפורים. מתיקות הנפש על ידי עינוי הגוף. דווקא כשלא אוכלים ולא שותים, אם אנחנו זוכים לקבל את הקרבת השם, הנשמה פורצת. כשהגוף קצת כנוע, הנשמה פורצת. והתענוג של הנשמה הוא דבש. זה, זה תענוג הרבה הרבה יותר גדול מהמושגים החומריים שמכירים מאכילה ושתייה. כן, התענית ביום הכיפורים, אם אדם זוכה להתענות כראוי, מתוך אהבת השם, התענית הזאת הופכת לתענוג אמיתי, תענוג צרוף, כן יזקנו השם יתברך, שנזכה באמת, שיתקיים בנו מה שהמשנה אומרת במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים, שזה יהיה לנו יום טוב, התענוג מהיום טוב יהיה כל כך גדול, לפחות כמו התענוג שאנחנו מתענגים מהבשר והדגים וכל מטעמים בימים טובים אחרים, אנחנו נתענג מהתענית. של יום הכיפורים, מקרבת השם, מההתגברות של הנשמה. במשנה למדנו מה השיעור שאם אדם אוכל ביום הכיפורים הוא יהיה חייב, האוכל ככותבת הגסה, ואז המשנה מוסיפה עוד שתי מילים, כמוה וכגרעינתה. האדם שלומד את המשנה באופן פשוט מבין שמה הגודל של התמר, שאם אדם אוכל כזה כמות, הוא יהיה חייב כרת ביום הכיפורים, אם הוא אוכל בכוונה, במזיד, זה אם הוא אוכל את התמר, אם הגרעינתה, לא, לא תמר, אם הוא אוכל איזשהו מאכל, בגודל כזה, בכמות הזאת של תמר יחד עם גרעין, אז הוא יהיה חייב. אבל רב פפא מסתפק בזה, באי רב פפא. כשכתוב כמוה וכגרעינתה, יכול להיות כמו אביו ואימו, או אביו או אימו. כמוה או כגרעינתה, או כמוה... וגרעינתה ביחד, זה מה שהוא מסתפק. ככותבת שאמרו, האם הכוונה ביחד עם גרעינתה, זה הגודל, כמו שאתה רואה, תמר, עם הגרעין שלו, הכל הכל כולל הכל, זה הכמות של אוכל שאם אדם יאכל הוא יהיה חייב כרא, או, או כ, ככותבת, או כגרעינתה. או כמוה, או כגרעינתה. ובלא גרעינתה הוא גם כן יהיה חייב. זאת אומרת, אם אדם אוכל שיעור כמו תמר בלי גרעין, או כמו הגרעין של התמר, אז כבר הוא יהיה חייב. רבשי לא הסתפק בשאלה הזאת. אצל רבשי זה היה פשוט, כמו שהגמרה תגיד מעט בהמשך, שוודאי הכוונה כמוה וכגרעין אתה ביחד, כי כתוב ככותבת הגסה, הגדולה, כמה שיותר גדול, יותר זה גסה, וזה הכוונה של המשנה. אבל רבשי הסתפק ספק אחר. באי רבשי. אגב, אחד מהדברים שלומדים מהשיבת המינים שהשתבחה בהם ארץ ישראל, מה לומדים משעורה? שאם חלילה יש מת, אז אם נוגעים במת נטמעים. אם נוגעים בעצם מהמת גם כן נטמעים. כמה הגודל הכי קטן של עצם שאם נוגעים בו נטמעים? עצם כשעורה. מטמא. אם נוגעים בו, אם מרימים אותו, הוא מטמא. עכשיו מסתפק רבשי איזה גודל של שעורה, איזה סוג שעורה. בקליפתה או בלא קליפתה? בלחה או ביבשה? מה הגודל? והספק ורב... הזה של רב אשי, רב פאפה שהסתפק בספק של כ... כותבת כתמרה, הוא בספק הזה לא הסתפק. אבל ורב אשי בספק של רב פאפה לא הסתפק. לא מבעלי הדה רב פאפה, האם כותבת הכוונה תמר, בלי גרעין או עם גרעין, כי הרי כותבת הגסה היא תמר. כתוב שהיא צריכה להיות כותבת גדולה. כל כמה דגסה, כמה שיותר גדול, זה מה שהמשנה מתכוונת, כמובן עם הגרעין. מצד שני רב פאפה, הוא אין לו ספק בשאלה של רב אשי, מה הכוונה כשעורה. לא מבעל ליד הרב אשי, האם זה לחה או יבשה? ברור שזה שעורה יבש... יבשה, כי אם זה שעורה לחה, זה עדיין לא נקרא שעורה, שיבולת מקרה, זה נקרא שיבולת. למה המשנה לא כותבת שיבולת אלא כותבת שעורה, היא מתכוונת ליבשה וגם לגבי השאלה האם הכוונה בקליפתה או שלא בקליפתה, ודאי הכוונה בקליפתה כי שעורה שלא בקליפתה לא נקראת שעורה, היא נקראת אושלה, אושלה מקרה. הכוונה לשעורה יבשה בקליפתה זה הכמות של שעורה שעצם בגודל הזה מטמא. עד כאן דיברנו על נושא אחד לעניין התמר הגודל של הכמות כמה אם אדם אוכל ביום הכיפורים יהיה חייו, הכוונה לפי דעתו של רב אש היא ודאי כמו תמר עם הגרעין שלו, אף פאפה מסתפק, האם זה הכוונה או כמו תמר או כמו הגרעין, או שזה הכוונה כתמר והגרעין יחד. מצד שני היה לנו עוד נידון לגבי עצם בגודל של שעורה זה הרי מטמא, אם נוגעים בזה, אם מרימים את זה, עצם של אדם. האם הכוונה עצם כשעורה כלופה או בלי או עם, או עם הקליפה, האם לחה או יבשה, אז רב פאפה היה ברור לו שזה הכוונה עם הקליפה יבש, ושעורה יבשה, ורב אשי מסתפק בזה. עכשיו הגמרא עוברת כאן לשאלה נוספת, הרי יש כמויות מידות נפח מוכרות, אנחנו יודעים למשל על אכילת כזית, מצה בליל הסדר צריך לאכול כזית אנחנו יודעים למשל נצילת ידיים לסעודה של פת, צריך אוכל בגודל של קביצה. אנחנו רואים שיש כזית, יש כביצה, אלה מידות מוכרות, מוכרות לנו מכל מיני מפגשים במהלך השנה התורנית. אנחנו פוגשים מדי פעם את השיעורים האלה. השיעור הזה של קוטבת זה שיעור חדש. מה זה הגודל שלו, מה היחס שלו ביחס לכזית, ביחס לכביצה, זה ברור לנו שזה יותר מכזית. כל השאלה האם זה יותר מקביצה או פחות מקביצה, ויש בזה שתי דעות. דעה ראשונה אמר רבה, אמר בשם רבי יהודה, ככותבת הגסה שאמרו יתרה מקביצה, זה יותר גדול מגודל של קביצה. מניין הוכיחו חכמים שהכמות של האכילה ביום הכיפורים זה יותר גדול מכזית, יותר גדול מקביצה? בכל מקום בתורה, כשמדברים על שיעור של אכילה, הכוונה לכזית. למה לגבי האכילה ביום הכיפורים מש... מייחסים כמות כל כך גדולה של ככותבת? אלא, כשכתוב לשון אכילה בתורה, אנחנו יודעים שזה באמת, אכילה זה בכזית. ככה קיבלו הלכה למשה מסיני. לגבי יום הכיפורים, לא כתוב בשום מקום שאסור לאכול. חידוש. לא כתוב שאסור לאכול ביום הכיפורים. כתוב כי כל הנפש אשר לא תאונה בעצם היום הזה, ונכרתה. חכמים קיבלו שזה הכוונה מניעה מאכילה ושתייה. כמה כמות של אכילה גורמת לאדם שהוא כבר לא יהיה מעונה? אם הוא אכל קצת והוא עדיין ככה לא מיושב, מיושב, מיושב את דעתו, הוא עדיין נחשב שהוא מתענה. אבל אם הוא כבר אכל כמות כזאת שמיישבת את דעתו, גם אם הוא לא אכל סעודה כיד כי המלך, אבל דעתו כבר קצת התיישבה עליו, הוא כבר לא מתענה יותר. עכשיו, כמה כמות שאם אדם יאכל, דעתו מתיישבת עליו, וקימלו לרבנן דבאחי. אם הוא אוכל כמות כמו תמ תמר, גוד, כמות של תמר, מיית ודעתי, מתיישב את דעתו, זה לא נחשב שהוא כבר מתענה. בצרמחי, אבל אם הוא יאכל פחות מהשיעור הזה, לא מיית ודעתי. עדיין לא מתיישב את דעתו, ועדיין נקרא מעונה. לכן, החיוב על אכילה ביום הכיפורים זה בשיעור של ככותבת. בכל אופן, דעתו של רבה בשם רב יהודה, שככותבת זה כמות גדולה יותר מכביצה. מקשה הגמרא, מייטיבי, ממסכת סוכה. חג הסוכות, יש מצווה, בסוכות תשבו שבעת ימים. תשבו כמו שכן תדורו, כמו שאתם גרים בבית. לאכול בסוכה, לשתות בסוכה. אם אדם אוכל, צריך, אם אדם בא לאכול או אוכל, צריך לאכול את זה בסוכה. אבל אם זה אכילת ארעי, לא אכילה קבועה, יכול לאכול את זה בבית. מספרת המשנה מעשה והביאו לרבן יוחנן בן זכאי ליטום את התבשיל. כמות קטנה. והיה מעשה נוסף שהביאו לרבן גמליאל שתי תמרים, שתי כותבות, והביאו לו דלי של מים. עכשיו, אפשר לאכול את זה גם מחוץ לסוכה, זה נחשב אכילת ארעי. אבל אמרו, העלום לסוכה. החמירו על עצמם, כמו שהברייתא אומרת. תניא, עלה לא מפני שהלכה כך. לא שחייבים בסוכה לאכול אפילו קצת תבשיל ותמרים, אלא שרצו רבן יוחנן בן זכאי ורבן גמליאל להחמיר על עצמם, לא לאכול כלום מחוץ לסוכה. אבל רבי צדוק לא החמיר את תח... החומרה הזאת, אלא הלכה. אם מותר לאכול מחוץ לסוכה, אז הוא לא אכל בסוכה. לכן הוא כשנתנו לו לרבי צדוק אוכל, אפילו לחם, פחות משיעור כביצה, כמה זה כביצה? יותר מתמר או פחות מתמר? אז לפי דעתו של רב יהודה, זה פחות מתמר. בסדר, בואו נראה. הביאו לו אוכל פחות מכביצה. קודם כל הוא לא ביקש שיעלו את זה לסוכה. חוץ מזה הוא לא נטל ידיים, כמו שנוטלים ידיים לפני אכילת פת. אז מה כן? נטלו במפה. הוא לא נטל ידיים לפני כן, צילת ידיים, אבל אם הידיים, מכיוון שהידיים שלו לא היו נקיות, אז הוא לקח איזושהי מפה, ועם זה החזיק את הפת. ואכלו חוץ לסוכה, כי זה אכילת הרי, זה פחות מכביצה. ולא בירך אחריו ברכת המזון. כי לפי דעתו, הוא סובר כמו דעתו של רבי יהודה, שכשהפסוק אומר, ואכלת, הוא ברכת, זה דווקא וסבאת, רק אז הוא ברכת. אבל אם אתה אוכל פחות מכביצה, זה לא משביע, לא חייבים מהתורה בברכת המזון. דווקא בגלל שהכמות של הפת הייתה פחות מכביצה, רבי צדוק אמר, אני לא צריך לאכול את זה בסוכה. הכביצה, אם זה היה בגודל של כביצה, בוודאי באה סוכה. מה יותר גדול? כביצה או שני תמרים? אבל זה ברור שכשרבן גמליאל אמר שאני את השני תמרים האלה פטור מלאכול בסוכה הוא לא אכל את הגרעינים של התמרים הוא אכל רק את הבשר של התמרים את הפרי עכשיו, פה אנחנו מדברים על שני תמרים ביחס לכביצה עכשיו אם אתה אומר שתמר עם הגרעין גדול יותר מכביצה, כמו שאמר רב יהודה. אם כן, איך יכול להיות ששני תמרים, אפילו בלי הגרעין, אפילו שני תמרים קטנים יותר, לא כמו התמר כותבת הגסה, התמר הגדול, אפילו שני תמרים קטנים יותר, אבל זה שני תמרים. איך יכול להיות שזה פחות מכביצה? אם תמר אחד גדול עם הגרעין הוא יותר מכביצה, אז שני תמרים, אפילו אם הם קטנים, אפילו בלי הגרעין. ודאי צריכים להיות יותר מכביצה לכאורה. וישראל קראתך כותב את הגסה שאמרו יתרה מכביצה, כמו שאמר רבי יהודה, מי בדעתך שכותבת הגסה, הכוונה זה כמות יותר גדולה מכביצה? אז אשתא, שתי כותבות בלי גרעינם לא אוהב כביצה. בסיפור של רבן גמליאל אנחנו רואים ששני תמרים בלי הגרעין זה לא בגודל שהיא כביצה. כי לא היו צריכים להעלות את זה לעסוקה, רק החמירו על עצמם. אז כותבת הגסה וגרעינתם מיה ויתרה מכביצה? אז, אז תמר קצת יותר גדול, אם הגרעין הוא יותר מכביצה, איך ייתכן דבר כזה? יוצא שהגרעין יותר גדול מהתמר בעצמו? אמר רבי ירמיה אין. כן, כנראה בזמנם התמרים הגדולים היו בצורה כזאת שהגרעין היה יותר גדול אפילו מהתמר עצמו. שתי כותבות בלא, גרעינת, בלא גרעינתם באמת לא אהבו כביצה. יכול באמת להיות שכשהביאו לרבן גמליאל שני תמרים והוא אכל את זה בלי גרעין זה היה פחות מכביצה לכן זה היה פטור מהסוכה. אבל כותבת הגסה וגרעינתה, הכמות של התמר הגדול יחד עם גרעין, שהגרעין הוא גדול מאוד, אהב יתרה מכביצה. זה באמת יוצא כמות יותר גדולה מכביצה. אמר רב פאפה, יש פתגם שהיה שגור בפיהם של אנשים היינו דאמרי אינשי, תרי קבי דתמרי, מתוך שני קבים של תמרים, שני קו זה שתי מידות נפח, חד קאבה דקשי תו הסריח, יש קו שלם של הגרעין ואפילו קצת יותר מקו. נגיד את זה בלשון שלנו, מתוך שתי קילו של תמרים, יש קצת יותר מקילו של הגרעינים לבד. כנראה שזה הגרעינים של זמנם, התמרים של זמנם. באמת בשפת אמת הוא מקשה, מציאות, אנחנו רואים שהגרעינים של התמרים שלנו הם הרבה יותר קטנים, אז הוא מביא פירוש אחר פה בכל המהלך. רבא אמר, <laughs> השאלה לא מתחילה. יכול להיות ששני תמרים זה הרבה יותר מקביצה? אז למה באמת פטורים מלאכול את זה בסוכה? כי זה פירות. אתה משווה את הפחות מקביצה של רבי צדוק, שאם זה היה קביצה היה חייב לאכול את זה בסוכה, שזה פת. אכן חייבת בסוכה. אבל אל תמיינו תמר משום דאבו ליה פרא. התמרים האלה הם פירות. ופרא, פירות לא באר סוכה. לאכול פירות, לא חייבים לאכול אותם בסוכה. גם אם אוכלים כמות גדולה, הם פטורים מסוכה. שואלת הגמרא מה פירות מותר לאכול מחוץ לסוכה? מי טבעי קושייה, אמר רבי. כשהיינו לומדים תורה אצל רבי אלעזר בן שמוע, הביאו לפנינו בחג הסוכות, תאנים וענבים, שזה פירות. מה אתה אומר? זה פטור מסוכה? גם, גם אם אתה אוכל כמות של אכילת קבע של פירות? מה, הרי פה לא כתוב ככה. כתוב האכלנום, אתה יודע למה אכלנו לאכול את זה מחוץ לסוכה? כי אכלנו את זה אכילת ארעי, לכן היה אה אפשר חוץ לסוכה. אכילת ארעי, אין, אכילת קבע, לא. אז איך אתה אומר שפירות מותר לאכול מחוץ לסוכה גם כמות יותר מכביצה? פה אתה רואה שדווקא אם זה כמות קטנה מותר לאכול את זה מחוץ לסוכה. תרצת הגמרא שני תירוצים. תירוץ ראשון, אימה, אכלנום כאכילת ארעי, חוץ לסוכה. כמו שמותר לאכול פת, פחות מכביצה, שזה נחשב אכילת ארעי, מחוץ לסוכה, ככה גם פירות, אפשר לאכול כמות גדולה של פירות, מחוץ לסוכה, כי זה נחשב כמו אכילת ארעי של פת. תירוץ שני, אי בעת אימה, אל תאמר אכל, אכלנום אכילת ארעי, אלא אכלנום אכילת קבע. לא אכלנו אכילת ארעי, אכלנו אכילת קבע. ומה המשמעות של המילה ארעי שכתובה פה? ואכלנו בנוסף גם פת, ומהפת אכלנו פחות מכביצה, וזה היה אכילת ארעי, בדיו ביחד עם זה, זה אכלנו חוץ לסוכה. טוב, בכל אופן יש לנו כאן את דבריו של רבה. שפירות לא חייבים לאכול בסוכה. אומרת הגמרא, לאמא מסייע ליה. לא אולי אפשר להוכיח לדבריו של רבה שאכילת פירות לא חייבת סוכה מהמשנה. בסכת סוכה יש דעתו של רבי אליעזר, שהוא בעצמו חזר בו, שחייבים בשבעת ימי חג הסוכות, כולל חול המועד כמובן, לאכול בכל יום שני סעודות בסוכה. אחת בבוקר, אחת בערב. שבעה ימים, סך הכל ארבע עשרה סעודות. ואם פעם אחת הוא דילג אחת הסעודות, יכול להשלים את זה בסעודה הבאה. הוא אוכל סעודה, מה שייך להשלים? לפיכך, אם השלים במיני תרגימה, יצא. הוא יכול להוסיף בסעודה מיני תרגימה. מה הכוונה מיני תרגימה? הגמרא מבינה שזה הכוונה, לפי פירושו של אה, תוספות ישנים ועוד, הכוונה כל מיני מיני מזונות. מדויק מזה, שדווקא במיני מזונות אפשר להשלים. זאת אומרת, סעודה אחת הוא דילג, בסעודה הבאה הוא יאכל סעודה, ויוסיף אחר כך כל מיני מזונות, שזה חייב בסוכה. משלים את זה בסוף הסעודה בתור השלמה לסעודה שהוא דילג. למה לא כתוב שהוא ישלים במיני פירות? כנראה בגלל שפירות לא קשורים לסוכה, אפשר לאכול פירות גם מחוץ לסוכה. כי ואי כדא תכפי ריבה הוא סוכה, כי אם יעלה בדעתך שפירות גם חייבים בסוכה. לתנאי פירות שישלים את החובה של הסעודה על ידי פירות שיוסיף פירות. דוחה הגמרא בשתי צורות. צורה הראשונה, באמת הכוונה לפירות. מה עם מיני תרגימה פירות? שהוא משלים באמת עם מיני פירות, כי פירות חייבים בסוכה. ואם בהתאמה אפשר גם להגיד שפירות חייבים בסוכה, אז למה לא כתוב פירות? באתרא דלא שכיחי פירים. פעם מדובר במקום כזה שאין כל כך פירות, אז לכן הביאו דוגמה של כל מיני מיני מזונות. להלכה אנחנו יודעים שפירות באמת לא חייבים בסוכה. בכל אופן עמדנו פה עד עכשיו את דעתו של רב יהודה שהיחס בשיעורי תורה זה כזית, הגדול יותר זה כביצה והעוד יותר גדול זה ככותבת, הגסה, שזה יותר מכביצה לפי דעתו של רב יהודה. רב זבית חולק, רב זבית אמר וככה הלכה כמו דעתו של רב זבית, כותבת הגסה שאמרו חסרה מכביצה לכמות פחותה מכביצה, ואני עוד אוכיח את זה, גתנן, צריך את ביצה. בית שמאי אומרים, התורה אומרת, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. אסור שאדם יהיה לו בביתו שלא יראה חמץ ולא יראה שאור. שאור הכוונה, יישא בצק שתפח כל כך הרבה, שהוא כבר לא ראוי כל כך להכילה, אבל הוא ראוי לעשו, להחמיץ בצקים אחרים, יסוד אחרות, כמו שמרים כזה. בית שמאי אומרים, מתי עוברים על ראיית שאור בחג הפסח משום בל ייראה? אם יש לו בבית כזית של שאור. אבל אם יש לו בבית חמץ בחג הפסח, בגודל של כזית, הוא לא עובר על בל ייראה. רק בככותבת. אם יש לו כזה גודל גדול של חמץ בגודל של ככותבת. ככה דעתם של בית שמאי. מי אמר שחמץ ושאור זה שתי שיעורים שונים? רבינן בא, מה התאמת בבית שמאי שהוא מחלק בין השיעור של החמץ לבין השיעור של השאור? התשובה היא, למה צריך להיות כתוב ולא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שאור בכל גבוליך? כתוב אחד מהם. אוך שאור או חמץ נכתוב רחמנה חמץ ולא באה שאור אני אומר אתה יודע מה תכתוב רק חמץ אם אסור שבבית שלי ייראה חמץ שהוא לא ראוי להחמיץ עיסות אחרות כל שכן שאסור שייראה בביתי שאור שהוא כמו שנקרא חוטא ומחטיא לא רק זה שהוא חמץ הוא עוד מחמיץ עיסות אחרות לא באה שיהיה כתוב שאור וענה אמינא אני הייתי אומר רגע, רגע, התורה, נאמר, לא הייתה כותבת שאסור שיראה בביתי שאור. מישהו היה מלא בדעתו שיכול שיראה בביתו שאור? מה פתאום? אם היה כתוב רק לא ייראה לך חמץ, ענה אמינא, ומה חמץ? שאין חימוצו, קשה. בסדר, הוא עצמו חמץ. אין לו כוח לעשות חמץ עיסות אחרות. בכל זאת, אסור בגודל שכזית שיהיה בבית, שיראה בבית. שאור? שחימוצו קשה, הוא יכול להחמיץ טיסות אחרות. שם אותו מתוך בצק קצת שאור, זה גורם שהבצק יטפח. לא כל שכן שעשו בכזית? למה צריך להיות כתוב גם שאור? מדי פלגינו רחמנה. מזה שהתורה מפרטת, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. למה צריך לפרט שאור? לימדה לך. בשאור השיעור הוא קטן יותר. בחמץ השיעור הוא גדול יותר, שיעורו של זה אינו כשיעורו של זה. עכשיו לא כתוב כאן איזה גודל. עכשיו לעניין חמץ ברור לנו שהשיעור הוא בכזית. זה השיעור הבסיסי, זה השיעור הכי קטן, שיעור בכזית. וחמץ, שהוא כמות, הוא חמור פחות, אז אם יש בבית כזית עדיין לא חייבים על זה לפי בית שמאי, אלא רק בככותבת חייבים. כי זה השיעור הבא אחרי כזית. <laughs> למה ככותבת? אולי כביצה? לא, <laughs> מי אמר ש... אבל התורה לא כותבת מה הגודל של חמץ שחייבים עליו בבעלי רעי ומה הגודל של שעור. רק מה אני אומר? הגודל הכי קטן של דברים של אכילה שחייבים עליהם זה כזית. אז אני אומר שהגודל הקטן זה כזית והגודל הבא בתור יש לי אפשרות להגיד כביצה ויש לי אפשרות להגיד ככותבת אני מן הסתם אקח את השיעור הבא זאת אומרת יש את הכי קטן יש אחד אחריו למה לקפוץ ישר לגודל גדול הרבה יותר? זה שאנחנו מיד מדלגים השיעור אחרי כזית הולך ככותבת מה זה אומר? שזה, שכביצה זה עוד יותר גדול לכן לא לקחנו דוגמה כביצה זה מה שמדייק את הגמרא ואי סלקא דתך אם יעלה בדעתך, כמו שרצה, שאמר רב יהודה, שכותב את הגסה שאמרו יתרה מכביצה, אז למה אתה קופץ? חמץ, שאור, השיעור שלו בכזית. חמץ, השיעור שלו זה בגודל הבא, הבא קצת יותר גדול, תגיד בכביצה. כי הרי מכדי בית שמאי, השיעור עד הנפיש מכזית כמהדרי. הם מחפשים בשביל חמץ, כמות קצת יותר גדולה מכזית. נתני כביצה. תגיד שיעור כביצה, שזה השיעור הבא. אם זה נכון שככותבת זה יותר מכביצה, אז השיעור אחרי כזית זה כביצה. ככותבת זה עוד יותר, לפי רב יהודה. ואינה מכעדד דנינו. גם, ש, גם אם תגיד שככותבת וכביצה זה אותה כמות, עדיין נתני כביצה. כי כשישאל כל בן אדם, תגיד, איזה שיעורים של תורה אתה מכיר? כזית, כביצה, זה הרבה מכירים. ככותבת, מי מכיר שיעור כזה? אז תגיד שיעור שכולם מכירים. אם כביצה וככותבת זה אותו דבר, תגיד שיעור של כביצה. אלא לאו שמאמינה, כותבת פחותה מכביצה. וכי לא מח... נוכיח מפה, כמו חידושו של רב זביד, שהכמות הכי קטנה זה כזית, אחריה ככותבת, ואחריה כביצה. אז אם שאור הגודל שחייבים בבעל ייראה זה כזית. וחמץ זה פחות חמור, אז אפשר כמות גם יותר גדולה, אז שיעור הבא זה ככותבת. לכן לוקחים שיעור שככותבת. תוכל הגמרא זה לא ראייה. ממאי? דילמה לא, לעולם המה לך, כותבת הגסה שאמרו יתרה מקביצה. יכול לומר לך שהדרגות שה שיעורים זה כזית, אחרי זה הקביצה, והגדול יותר זה ככותבת הגסה. הסתמה? כביצה. דווקא, מתי אני אומר כותבת הגסה זה יותר מכביצה? כשזה לא סתם כותבת, זה לא סתם תמר. זה כותבת הגסה, זה תמרה גדולה. אבל אם זה תמר רגיל, אז זה בגודל, כמו ביצה. אז תמה, סתם תמר, כביצה. ויהי נמי כי הדד הנינו, ואפ... ואפילו אם אנחנו אומרים שכמו תמר וכמו ביצה זה בדיוק אותו גודל אז אם כן נשאלת השאלה בית שמאי כשהם אמרו שאור בכזית חמץ בי בכ שימו לב הם לא אמרו כותבת הגסה, כותבת התכוונו להגיד ככותבת וכביצה וזה אותו דבר אז למה לא כתוב כביצה? למה? כאן בחרו <laughs> כותבת זה אותו דבר חד מיני יונקה, תקחו אחד מהדוגמאות אתה לא יכול להוכיח מהמשנה הזאת שככותבת הגסה זה פחות מכביצה. יכול להיות שככותבת הגסה זה יותר מכביצה, וככותבת זה בדיוק כמו ביצה. תמר רגיל זה כמו ביצה. וזה שכתוב כאן שהכמות הכרי כזית זה ככותבת? זה כמו כותבת רגילה? לא, לא כותבת גסה? זה הכוונה גם כמו ביצה, כי כותבת וביצה זה אותו דבר, אז למה לא כתוב... חמץ בכביצה, לקחו דוגמה, משתוך שני דוגמאות, הרי כביצה וככותבת זה אותו גודל אז אתה יודע מה, קח דוגמה של ככותבת, אבל בכל אופן ההוכחה היא כן, הגמרא מביאה עכשיו הוכחה כן כמו דעתו של רב זביד שכותבת הגסה זה פחות מכביצה, אלא מאחד עד כמה אדם יאכל פת והוא יהיה חייב בזימון והוא יהיה חייב בברכת המזון עד כמה מזמנים יש בזה שתי דעות, עד כזי דברי רבי מאיר, רבי יהודה אומר עד כביצה. בסדר, במה הוויכוח? במקה מפלגי. הפסוק אומר, ואכלת ושבעת וברכת. אתה חייב עם ברכת המזון? כשזה ואכלת ושבעת. רבי מאיר סבר, ואכלת זו אכילה, ושבעת זו שתייה. אם אכלת, כמה אכלת? שיעור של אכילה? אז הוא ברכת, וכמה זה השיעור של אכילה בכל התורה? בכזית, לכן אם אדם אוכל כזית, חייב ברכת המזון. רבי יהודה סבר, לא מדברים פה על שתייה, ואכלת, מה הכמות? וסבעת. אכילה שיש בה שביעה. כמה כמות אדם צריך לאכול פת כדי להיות שבע, אומר רבי יהודה? ואיזו אכילה שיש בה כדי שביעה זה כביצה. וואה. אדם אוכל כמות של כביצה, הוא נהיה שבע, שבע, מכביצה. ואי סל כדעתך כותבת הגסה שאמרו יתרה, מכביצה. מה אתה רוצה לומר שכותבת הגסה זה עוד יותר מכביצה? למה חכמים תיקנו שהשיעור של אכילה ביום הכיפורים זה ככותבת הגסה? כי התורה לא כותבת לשון של לא לאכול ביום הכיפורים, אלא להתענות ביום הכיפורים. מתי בן אדם יתענה? אם הוא אוכל? אם הוא לא אוכל שיעור שמיישב לו את הדת עכשיו אי סרק הדתך כותב את הגסה שאמרו יתרה מכביצה אז אם כן מה יוצא? כביצה אומר רבי יהודה זה משביע אבל <אז> שאתה כביצה סבוי מסבא כי אדם אוכל כביצה הוא נהיה שבע אבל דתה לא מייתווה זה לא מיישב את דתו איך ייתכן אם הוא שבע הוא לא יהיה מיושב בדרך כלל אתה אומר, תשמע, בן אדם הזה אני אמנם לא שבע, אבל אכלתי כמות שאני כבר מיושב, אני יכול כבר לדבר איתך. חייב להיות שהאכילה שגורמת לאדם ישוב הדעת זה פחות מהאכילה שגורמת לו לא להיות שבע. אז אם כותבת הגסה גורמת לו לא להיות מיושב, וכביצה גורמת לו לא להיות שבע, זה אומר שמה כמות יותר גדולה? בוודאי קביצה. עליו שמאמינה, כותבת הגסה שם אמרו פחות מכביצה השיעור של כביצה זה כבר מסבע, זה כבר גורם שהוא יהיה שבע. אם הוא אוכל שיעור של ככותבת, שזה פחות מזה, הוא לא נהיה שבע, אבל לפחות מעט ודעתי הוא קצת יותר מיושב, והוא יכול עכשיו לא להיחשב מעונה. וזה הכמות, באמת, שאדם אסור לו לאכול ביום הכיפורים, שאם אדם אוכל כמות כזאת ביום הכיפורים הוא יהיה חייב. כי זה הכמות, ככותבת, הגסה, זה הכמות שמיישבת את דעתו של האדם, ועד כאן דף ה